אני רואה שמקום העבודה הקודם שלי לא מפסיק לרדוף אחריי. לקוחות עדיין מחפשים אותי, שואלים למה עזבתי וכל זה. אני כמובן שומר על כבודה של מנהלת הסניף, כי אין לה כבוד, כאילו לא מפסיקים להשחיר אותי, לא מפסיקים ללכלך עליי. היום שמעתי כל מיני שקרים, ויש לי פה מלא סרטונים בערך. ועוד פעם אני צריך לעלות סרטון. מה? לא נמאס? זה היה בפורים. שלחתי למנהלת של הסניף בשעה 5:30 בבוקר בערך. היא מתעוררת ב4:30, זה מה שהיא אמרה לי. עכשיו יודעת שאני אדם דתי, יודעת שאני אדם מאמין, אבל למרות זאת, אני התקנתי ב5:30 בבוקר, שבשימוע היא כעסה שאני שולח לה הודעות מוקדם. היא אמרה לי, אתה תשלח לי בשעות נורמליות. לא יכול להיות שהעובדים שולחים לי בשעות נורמליות, ורק אתה תשלח לי בשעות לא שעות. אני אמרתי לה, אבל גם את שולחת לי בשעות לא שעות. שולחת לי ב7 בערב שאני כבר לא בעבודה. שולחת לי ב9 בערב, 9:30, 10 בלילה, ויש לי הודעות. דרך אגב, אני צילמתי את עצמי הולך לישיבה, הקלטתי את כל קריאת המגילה, ואחר כך הקלטתי את הדרך בחזרה. זאת אומרת, גם צילמתי. למקרה ולא יאמינו לי. תבינו איך חייתי בשנה האחרונה. הייתי תמיד צריך להוכיח כל צעד ושעל שאני עושה. אני עכשיו חזרתי לסניף. אני מסביר לה שאני לא עשיתי אצבע והלכתי הביתה. אני עשיתי אצבע והלכתי לקריאת מגילה. זו חובה ללכת לקריאת מגילה. לפי חוקי מדינת ישראל זה לא חובה. אבל זו חובתי וזה מה שעשיתי. אתה הלכת הביתה. הלכתי לקריאת מגילה. זה לא מעניין אותי, עשית אצבע, אסור לך לצאת ולהיכנס. עכשיו, היא אומרת שאסור לי להיכנס לעבודה ואז לעשות יציאה, שזה החוק. מי אמר? ואת רוב העבודה אני כבר סיימתי. 90% מהמאפים סיימתי. זהו. אבל באתי לעשות את ההשלמה כדי שלא יצא מצב שאני פשוט קם והולך. אני לא טיפוס כזה שקם והולך הביתה. אז באתי להמשיך את העבודה. גם אם הייתי מתפלל, עושה 18. לא משנה איזו תפילה. ומותר לי, לפי חוק, מותר לי להתפלל. היא טענה במקרים מסוימים שאסור לי, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. היא אמרה לי במקרה הזה שאסור לי לעשות יציאה ולחזור לעבודה. היא טוענת שאני גנבתי את המפתח. אני לא גנבתי את המפתח של השירותים. שמתי את זה במקום מסוים. כמו שהיא הייתה מפריעה לי בעבודה שלי. הייתי מפריעה לה בעבודה שלה. תביא לי את המפתח של השירותים. ללכת לפי מרשי. תביא לי את המפתח של השירותים. אתה עושה את זה לא נכון בכלל. זה כן מעניין אותי מה את עושה, כי אם יש בגטים שאת הרסת, 3-4 מגשים של בגטים שאת הרסת, ואני צריך לאפות אותם. זה לא מעניין אותך, אם היית בן אדם נורמלי, היית מלמד. למה לא לימדתי אותה? 2 סיבות. סיבה ראשונה זה כי לא רציתי שיחליפו אותי בשנייה, ודבר שני, לפחות פעמיים אני כן ניסיתי ללמד אותה, שהיינו כזה בסוג של שלום, כן ניסיתי ללמד אותה. לא יצא לה, אין לי זמן, אין לי... בסדר גמור. אבל כשאת איתי במחלוקת, איזו עילה יש לי ללמד אותך? תביא לי מפתח של השירותים. תביא את המפתחות לאחורה. סליחה? מפתחות לאחורה הכוונה שיש מחסן. ואני ממילא כבר הייתי שם, סגן, הכל הייתי. היא נותנת לעובדים אחרים את המפתח לכניסה האחורית. למה אני לא יכול? אני רוצה להביא את הדברים שלי, אני רוצה להביא את העגלות שלי. אני לא חייבת לך חמוד. את חייבת לי, אנחנו לצערי הרב עבדנו יחד. את חייבת. כשאת יורה לי ברגל, את יורה לעצמך ברגל. כשאת פוגעת לי בעבודה, את פוגעת לעצמך בעבודה. את עושה לי דווקא. תחשבי שאני בהתחלה שתקתי. מתוך השנה הזאת בערך, רק בחודש האחרון התחלתי לעשות לה דווקא עם הכיסאות. ואין לי מפתח, אתה לא נשלח. יש לה מפתח. איזה כיף, נשכנו נהיה כאן. תסתכלו איתי על ה... תצא לי פה. אני לא יוצא מפה. לא יוצא מפה. לעשות אצבע ולזה. סבבה. תודה לכם על העזרה. עכשיו, הגיעה לקוחה. היא בדיוק מגיעה מצד ימין. ואז מגיעה עוד מעט עוד לקוחה. יש שם עוד כמה לקוחות, אבל לפחות 2 שמעו את זה.
דרך אגב, היא אמרה לי, הנה עכשיו שמעתם? אני הולכת למחוק לך את זה. הכוונה למחוק את השעות. והיא כמה פעמים אמרה, אני הולכת למחוק לך את השעות. אתם יודעים כמה קיבלתי בחודשיים האחרונים? דיברתי עם הכוח אדם, היא שלחה לי פירוט, לפי מה שעבדתי, ככה קיבלתי. אבל הם לא יודעים ששינו לי את השעות. הם לא יודעים. אם אני הרווחתי 40 לשעה, כל יום 6 שעות, במשך 26 ימים. כמה אני הרווחתי? פעם אחת 3,500, פעם אחת 4,000. לכלכת עליי, קיללת אותי, צעקת עליי, ביישת אותי, רצחת אותי, האשמת אותי בדברים שהם לא נכונים, וגם בפרנסה את פוגעת לי, הרצחת וגם ירשת, אין לי מחילה, לא הייתה לי מחילה. יבוא כיפור ועוד כיפור ועוד כיפור, אני פשוט לא סולח לה. והיא עדיין מלכלכת עליי, דרך אגב. היא עדיין מלכלכת עליי. אז אני עושה את הסרטונים האלה כדי להתגונן. מותר לי להתגונן? תודה רבה. אסור לי על פי חוק לעשות יציאה, ללכת לאיזה סידור מסוים, לא משנה איזה סידור, לא עשיתי מעולם סידורים אחרים. אז היא בעצם אומרת לי שאסור לי לעשות יציאה. עכשיו, איזה סידורים היו לי? הלכתי רק לקריאת מגילה ואני חוזר. זה חצי שעה, שעה, זה הכל. ואני חוזר. זה לא יהרוס שם שום דבר. אני עבדתי שם 5 שנים, ישרדו. הכל כבר מוכן, הם רק באים ולוקחים. אסור לך לעשות יציאה, ואז לעשות כניסה. כמה אנשים עושים את זה? כמה? אני עובד בסופרטל, עושים את זה כל הזמן. כמה עשו את זה בסניף הקודם שעבדתי? הסניף הקודם לא היה סופרטל, כן, מן הסתם. עשו את זה כמה פעמים, אבל... וכולם עושים את זה. זה בסדר ללכת לסידור קטן, ומבחינתי, ללכת לקריאת מגילה, זה כמו שעכשיו אני אעשה תפילת 18 מחוץ לסניף. אני אך תפילין מחוץ לסניף. אעשה ברכת מזון מחוץ לסניף. למה? כי אם אני נמצא במחלקה, אנשים ידברו איתי, ישאלו שאלות, אני לא יכול לענות להם באותו רגע שאני מתפלל. אבל מותר לי לעשות 18? מותר לי לפי חוק? אז כשאני הלכתי לקריאת מגילה וחזרתי, היא אומרת לי, אסור לך לעשות יציאה ואז כניסה. מותר לי. בסדר? הסגנית שלה יוצאת מהמאפייה. אם נקרא לה סגנית, עכשיו היא הרסה בגטים וכל התנור היה מלא במים. מים וצבע כתום, צהוב, זה היה פשוט נוראי, פשוט נוראי. אין חלות, לא קיבלנו, עשיתי הזמנה, אבל היא לא הזמינה. הגיעה לקוחה, שאלה אם יש חלות. אמרתי לה שאין חלות, בגלל שהמנהלת לא הזמינה. אני עושה את ההזמנות, זה תמיד מגיע כמו שצריך. לרוב, בסדר? כשהייתי עושה את ההזמנות דרך המנהלת, היא גם הייתה עומדת לידי. את זה אתה מוריד, את זה אתה מוריד. כל הזמן לעשות דווקא כדי להראות, אני זו ששולטת. לא צריך את זה לא צריך. אני 5 שנים פה, אולי תסמכי עליי, אני לא סומכת עליך. היא שמחה עליי תמיד. אבל כשהיינו נכנסים למחלוקת, פתאום היא לא סומכת עליי. הזמנה, אבל היא לא הזמינה. לא היה שום חוסר ושטויות במיץ. אין בעיה, מעולה. ואז היא עושה לי אצבע משולשת ואומרת לי ללכת לאיז. אולי זה נשמע לכם פה חלש, אבל הסניף הוא לא כזה גדול. שומעים שם הכל. אפילו שיש מוזיקה, ויש 2 לקוחות שם. אני בחיים שלי לא אמרתי לה, אני בחיים שלי לא קיללתי אותה. כשהייתי לבד, כשהייתי עם אנשים שלא מכירים אותה, אני עושה הכל כדי לא לעבור על לשון הרע. אני עושה הכל. כל הדברים שאני הצגתי בתוכן שלי, כל המידע ששיתפתי אתכם בתוכן שהעליתי, זה תוכן שלא רק שהיא שיתפה את העובדים ולקוחות, הרי באים אליי עד היום, באים ספקים, באים סוכנים, באים לקוחות, והם אומרים לי מה היא אומרת, וכמה היא מלכלכת עליי. אז אני מתגונן. עובדה שעד עכשיו לא העליתי שום תוכן, אבל את מדברת עליי, אז אני מעלה. עכשיו שמעת מה אמרה? שמעתי, אתה יכול לקפוץ לי. העובד הכי מרדם שיש, תביא לי את גנבת לי את המפתח של השירותים. אתה גנבת בעיה של לקוחות, שלחתי את הסרטון להנהלה. אני גם שלחתי למשה הבוקר. אין בעיה. אני לא מורד. עוד פעם היא אומרת, אני הולכת להוריד לך את השעות. היא אמרה לי את זה כמה פעמים. והסברתי לה, אני לא מורד.
אני באמת לא מורד. את עושה לי דווקא, אז למה שאני לא אעשה לך דווקא? וזה היה רק בחודש האחרון. אני סבלתי איתה 8 חודשים. אז בקיצור, היא עכשיו עושה את המאפייה. לקוחות באים ואומרים לי שהמאפים שם על הפנים. לא כמו פעם. ואני אומר לעצמי, עד מתי הגאווה הזאת? עד מתי הגאווה? כאילו לא נמאס? את מעדיפה להיות לבד? איך? מנהל שאין לו עובדים, אבל הוא מנהל.